פפסי ושרלי, Goodbye Stranger, שלום לחזר. שלום לכם זרים וגם חברים, אנחנו אומרים לכם שלום כאן מפזמון המון של יום שבת. אור מייקיר תשב כאן בשבוע הבא. עודד גילול ערך, תודה ללאו פארמן, טכנאי השידור, כאן נפתלי מנשה, ערב טוב. שמגיע לך הטוב ביותר. עכשיו את יכולה להרשות לעצמך. עכשיו את יכולה להרשות לעצמך תכשיט זהב 18 קראט ויהלומים נקיים. תכשיט זהב 18 קראט ויהלומים נקיים הוא הרבה יותר איכותי, הרבה יותר מרשים, ועולה רק מעט יותר. עכשיו את יכולה להרשות לעצמך את הטוב ביותר. תכשיט זהב 18 קראט ויהלומים נקיים בבורסה לתכשיטים. הבורסה לתכשיטים, יצירות בזהב 18 קראט ויהלומים נקיים. הערב אתם מוזמנים לראות ולהיראות באופטיקה נובה. אופטיקה נובה, דיזנגוף 140, נכנסים ומתפעלים. מסגרות אופנתיות מ-35 שקלים. והשירות בתוך שעתיים תצאו במשקפיים. באופטיקה נובה, אופטומטריסטים מומחים וציוד רפואי חדיש ומשוכלל. ועכשיו תוכלו לנשום לרווחה, עדשות מגע נושמות בעשרת השלומים, וגם ביטוח עד להתאמה מלאה חינם. אופטיקה נובה פתוח עד חצות. בואו לראות ולהיראות. דיזנגוף 140, פינת גורדון. קול ישראל מירושלים, שלום רב. השעה 10, הנה החדשות מפי קובי ברקאי. סגן השר רוני מילוא אומר כי חוסיין מלך ירדן דרש התחייבות מפורשת מארצות הברית שישראל תיסוג מיהודה ושומרון ומן הגולן, קודם שיסכים לפתוח במהלך מדיני. כתבנו שלמה רז מוסר כי בכינוס של ראשי סניפים גדולים בתנועת החירות וארגונים הקשורים בתנועה, הביע חבר הכנסת מילוא סברה כי מר שמיר לא יביא מחר לקבינט את יוזמת שולץ, משום שלדבריו לא מדובר בתכתיב שיש לקבלו או לדחותו. האמריקנים הציגו כדבריו הצעות לדיון שעליהן יימשך הדיון בעוד 10 ימים, כאשר יגיע לשם ראש הממשלה שמיר. הכינוס של תנועת החירות זומן תחת הסיסמה להגיד לא ליוזמת שולץ. אתמול, בתום שיחותיו של מר שולץ בירושלים, נמסר כי הממשל האמריקני דורש מממשלת ישראל תגובה חד משמעית